אחרי יותר מדי זמן שלו, הגיע הזמן לעושים סדר עם מרי קונדו ומיכל מצוב. ואנחנו כבר בפרק 10, אופה! גם ב-2023 אנחנו הולכים להמשיך את התהליך של עושים סדר ושל המינימליזם. אני מאוד מקווה שהשנה אנחנו גם נסיים את התהליך, כי אני מרגישה כאילו אני מושכת את זה יותר מדי, למרות שבתכלס זה תהליך. זה משהו שהוא יכול לקחת כל החיים, אבל בא לי כבר לתקתק את זה, אם אתם מבינים אותי. אז אנחנו עדיין בשלב 4. אם אתם זוכרים בפרק 9, אז בעצם סידרתי מחדש את חדר עבודה. כרגע, כמו שאתם רואים, טיפה השתנה, טיפה התבלגן. אז יש לנו עוד פרק בחדר עבודה, כי הפעם זה משהו שהבטחתי שאני אעשה. הוא דורש פרק בפני עצמו, שזה בעצם סדר בכל קולקציית האיפור שלי, וכמובן גם להעיף מלא איפור. הלוואי וזה יהיה חצי מקולקציית האיפור שלי. בסופו של דבר אני רוצה להיות מינימליסטית באיפור ובכל דבר בעצם. מעניין איך יהיה. יאללה, בוא נתחיל. נראה לי משום שיש לי הרבה איפור יחסית למה שאני באמת צריכה ומשתמשת, אז אני מפזרת את האיפור ממש בכל מקום, זה די מבולגן. אני זורקת כאן במגירה איפור, וכאן זה בכלל נראה מה הולך כאן, בקיצור. לא ברור בכלל. במגירות זה גם חייב סדר דחוף. המברשות דחוף לחפוף. אז כמו שאתם כבר מכירים את ההמלצה של מרי קונדו, היא אומרת ש... כדאי קודם לקחת את כל האיפור, את כל הדברים מאותה קטגוריה, ולשים אותה בערימה אחת. ככה שנראה הכל מול העיניים, נוכל ככה להבין מה יש לנו, כמה יש לנו, וממה צריך להיפטר. האמת שזה השלב האהוב עליי, פשוט לזרוק הכל על הרצפה. וזה מזכיר לי שאני חייבת לעשות סדר דחוף במגירות שלי. נגיע גם לזה, נעשה לזה פרק במיוחד. על הרצפה. תיק איפור מבולגן בטירוף, יש כאן ליטרלי הכל מהכל. אוי לא. לא נשבר. בהתחלה הייתי שמה כאן את כל האיפור היומיומי שלי, ואז, אוי לא, ואז זה פשוט יידרדר. גם סתם לאיפור. שלא תחשבו שאני קונה איפור חדש, אני לא קונה כי המטרה שלי זה באמת שיהיה לי כמה שפחות איפור, להיות יותר מינימליסטית. זה פשוט שבתקופה האחרונה התחדשתי בהמון איפור חדש, שכל מיני יחסי ציבור שולחים לי, ואז אני עושה לכם סקירה ואומרת לכם מה טוב ומה לא. ולפעמים אני אוהבת את האיפור ששולחים, ולפעמים לא, אז מה שאני לא אוהבת אני מביאה. האמת שגם מה שאני אוהבת אני לפעמים מביאה. נראה לי שזהו, זה היה החלק הקל. אז לפני שנמשיך את הוולוג, תודה רבה לסוויט וויט, על שיתוף הפעולה בוולוג הזה. יש לי כאן שלושה סוויט בוקסים, וכל אחד זה משהו אחר לגמרי, אבל... כולם קשורים לפורים. אז יש לנו כאן משלוח מנות ענק, זה ליטרלי חלום, וקוראים לסוויטבוקס הזה וונדרלנד. זה מפוצץ בממתקים וזה ענק. אני כמו תמיד נשים לכם בתיבת מידע למטה קישור לרכישה, ותשימו לב שמדובר במהדורה מוגבלת. אני אומרת לכם מניסיון, המשלוחים שלהם סופר מהירים, והם באמת מגיעים לכל הארץ. אז סוויטוויט החליטו להיכנס לחגיגה הפעם ממש, כי חוץ מהמשלוח מנות הרגיל שלהם, הם עשו כאן משלוחי מנות לכלבים וחתולים. אז בואו נתחיל עם המשלוח מנות של הכלבים. אז סוויטוויט עשו את זה ביחד עם פרופלן. הם בעצם מזון סופר פרימיום לחיות מחמד, ככה שהם מבינים מה הם עושים. כמו שאתם יודעים, אין לי כלב יום אחד, אבל כן לפעמים אני עושה דוגי סיטר על בני, הפג החמוד הזה, אז אני אביא לו את זה פעם הבאה שאני אשמור עליו. תחשבו על זה שבדרך כלל אנחנו דואגים לעצמנו, אז הם חשבו שזה יכול להיות מגניב גם לדאוג לכלב שלנו. כלב הוא חבר הכי טוב, כמו בארתור, חבר. יאללה, בוא נפתח. כמו תמיד זה מגיע עם ברכה חמודה. הו. ויש לנו כאן קופון הנחה לרכישת מזון פרופלן. מתקן שקיות שבעצם אוספים איתן את הצרכים. יש כאן שקית חטיפים ענקית. איזה חמודי. ואחרון זה קרבולית לחורף.
איזה מתוקי זה. הם סיפרו לי שאם אתם רוכשים את הסוויטבוקס וונדרלנד, אז אתם יכולים להוסיף עוד 15 שקלים, ובעצם לקבל את הסוויטבוקס או של הכלבים או של החתולים. ועכשיו אני אראה לכם גם את הסוויטבוקס של החתולים. אז סוויטוויט ביחד עם פריסקיז עשו משלוח מנות לחתולים, תראו איזה חמדמדים הם. אז לי אין חתול, כמו שאתם יודעים, אז אני הולכת להביא את המשלוח מנות החתולי הזה לחתולים ברחוב, יש כאן מלא. לפעמים כזה אני מביאה להם אוכל, מים, אז הפעם אני אביא להם את זה, ואני מתרגשת כי אני יודעת שהם יאהבו את זה. שמעתי שפריסקיז באמת הכי טעימים לחתולים, אני כמובן לא טעמתי. החתולים יודעים מה הם רוצים. הללויה. כרגיל יש לנו כאן ברכה, מיאו, קופון הנחה לרכישת מוצרי פריסקיז, ויש לנו כאן משהו סופר מגניב, זה בעצם מצביע לייזר שהחתולים מאוד אוהבים שמשחקים איתם את זה, הם כזה רצים אחרי הלייזר. יש כאן 7 סוגי אוכל איכותי של פריסקיז, ממש מגוון, גם של מזון יבש וגם של מזון לח. ואם הגעתם עד לכאן, אז זה הרגע להגרלה. אחד מכם יוכל לזכות בסוויטבוקס וונדר. החוקים להגרלה מאוד פשוטים, זה מה שבדרך כלל אני עושה. החוק הראשון זה להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, כי אני רוצה שמי שיזכה בזה אז הוא יהיה חלק מהרישומים שלי. החוק השני זה פשוט לפרגן בלייק לבלוג הזה. החוק השלישי זה להגיב לי מה הממתק או החטיף שאתם הכי אוהבים, ותוסיפו בתגובה גם את שם המשתמש שלכם באינסטגרם. זאת כן גם הגרלת אינסטגרם, משום שסוויטוויט הם פעילים באינסטגרם, אני אשים לכם כמובן את הקישור לעמוד שלהם. אני מבטיחה שבהמשך יהיו לכם גם הגרלות בלי אינסטגרם, אני יודעת שלא לכולם יש אינסטגרם. החוק הרביעי זה לעקוב אחריי באינסטגרם וגם אחרי סוויטוויט. כמובן שאתם יכולים להגיב כמה פעמים שאתם רוצים, בסופו של דבר ההגרלה הזאת היא אקראית לגמרי, אני לא בוחרת מי זוכה, זה פשוט כאילו מה שיוצא לי באופן אקראי. ההגרלה תסתיים שבוע הבא ואני אכריז על הזוכה באינסטגרם שלי וגם פה בוולוג בתגובה מוצמדת. אז בהצלחה ופורים שמח, יאללה. בואו נמשיך לסדר את האיפור, כי יש לנו המון עבודה. אז עכשיו זה השלב שבו אנחנו בעצם בודקים איזה איפור ספארקס ג'וי בשבילי, כאילו מביא לי אושר, אני אוהבת, אני משתמשת בו, ואיזה איפור... לא! וואי, זה יכול להיות אחלה טאמבנייל ככה. טאדה! אז יש לי כאן קופסאות, בחלק מהן אני אשים את האיפור שאני שומרת, ובחלק מהן אני אשים את האיפור שאני לא שומרת. שאני מביאה לחברים, משפחה, או ממחזרת, כי עדיף שאף אחד לא ימרח את זה על הפנים שלהם, כי אתם יודעים, אם זה פג תוקף אז עדיף שלא, ואם זה נגמר אז... זה נגמר. השעה עכשיו 2:15, בוא נראה כמה זמן ייקח לזה. אז אני הולכת לעשות את זה בהילוך מהיר, כי בטח ייקח לזה מלא זמן. אני בינתיים מקשיב לפודקאסט, כמו תמיד, זה הכי מעביר לי את הזמן, כשאני עושה איזשהו משהו. אז יאללה! Love the chase and the hunt and I set the pace when I'm running I always take what I want and I always give it 100 don't need a bank no I'm funded play the game like it's nothing I'm always זה משהו שתמיד קורה כשאני מסדרת את האיפור. אז במהלך הסדר גיליתי שמאוד קשה לי להיפטר מאיפור. אפילו מבגדים יותר קל לי להיפטר. עם איפור יש לי את התירוצים האלה שלא, אולי אני אצטרך את זה לפורים כי זה ממש בקרוב. לא, אני חייבת גם את הגוון הזה. ואז מה אם יש לי את אותו דבר מהמוצר הזה? אני רוצה שיהיה לי עוד אחד למקרה והוא ייגמר. אני מרגישה שככה אני לא מתקדמת. נראה לי הפעם יצא לי ממש קצת דברים שאני רוצה להביא. בקיצור, לא סיימנו את זה כאן. אני הולכת עכשיו לעשות עוד סדר ולהעיף עוד דברים כי אני ממש לא מרוצה שהשארתי לעצמי המון דברים, ואני יודעת שאם אני אשאיר את זה ככה אז האוסף איפור שלי עדיין יישאר מבולגן. אז יאללה. Now wake up! It's time to look at the enemy Look in the mirror if he is no friend to me It's not working out, maybe it's the chemistry It's time to break up so I can make a better me Better believe in your mind cause it's everything You can mold, shape, find almost anything All it takes is some time and some clarity to find אוקיי, אני סופר מרוצה, אני הצלחתי להיפטר מכל כך הרבה איפור עכשיו עד כדי כך שצמצמתי קופסה, ולפי מה שזה נראה, אני נפטרתי עכשיו נראה לי מחצי מקולקציית האיפור שלי, שזה מטורף.
אגב, לכלכתי את המכנסיים בקצת איפור, זה מה שתמיד קורה. אוי, וואו. כן, לא הצלחתי להוריד כל כך את האיפור. מאוד עמיד, כמו שאתם רואים. זה האיפור שהחלטתי לשמור לעצמי. וכאן יש את כל האיפור שאני לא הולכת לשמור לעצמי. כאן יש בעצם איפור שאו שהשתמשתי בו, או שהוא נגמר, או שהוא פג תוקף. הדברים שכאן הלכו למחזור, אלא אם כן מישהו ממש ירצה משהו מכאן, למרות שאני פחות ממליצה. וכאן יש בעצם את כל האיפור החדש, זה שבקושי השתמשתי בו, או שהוא ממש מהניילון, ואפילו לא פתחתי אותו, ואותו אני אביא לחברים, משפחה. ותמיד כשאני עושה סדר בקולקציית האיפור שלי, אז אתם רושמים לי בתגובות, מיכל, תראי לנו ממה נפטרת. אז אין בעיה. הפלטת היילייטרים הזאת מג'ייד שחרשתי עליה בטירוף, אבל פג תוקפה. הביצת פריימר הזאת, שגם פג תוקפה, כמו שאתם רואים, לא סיימתי אותה. זה של טוני מולי. המברשת הזאת של אנה זק, שהאמת שלא אהבתי אותה, אני מעדיפה להשאיר את המברשות של אשלי, כי הן פשוט ממש טובות. הברונזר הזה של אלין כהן שפג תוקפו. הפלטה הזאת מג'ייד, שאני כל כך אוהבת אותה. יש לי פלטה אחרת שדי דומה לגוונים שכאן, ואני לא רוצה לחזור על עצמי. אתם יודעים, מינימליזם וזה, אז... ביי! היה לי מאוד קשה להיפטר ממנה. הליקוויד ליפסטיק הזה ממייבילין. פשוט יש לי מלא גוונים ואני מנסה להיפטר מכמה שיותר. השימר נוזלי הזה מאוש ביוטי, שהאמת שהוא פשוט פג תוקפו. הצללית הזאת מקיקו מילאנו, שחרשתי עליה את החיים, וגם פג תוקפה, וגם תשימו לב, היא מתפרקת. הפריימר הזה של קיקו מילאנו, שפשוט סיימתי אותו, זהו, נגמר. המסקרה הזאת של ג'ייד, שזאת המסקרה הכי אהובה עליי, חרשתי עליה כל כך הרבה שמתחילה להתייבש, ואתם יודעים, אומרים להחליף מסקרה כל 3 חודשים ואני לא כל כך עושה את זה, אז זה פג תוקף מזמן. קנה לגבי המסקרה הזאת של קיקו מילאנו, שאני מאוד אוהבת אותה, אבל גם פג תוקפה. הגלוס הזה של אלין כהן שאני מאוהבת בו, פג תוקפו. העיפרון הזה מפלורמר, גם היה לי אותו עוד מהתקופה שגרתי בבית של ההורים, אז שתבינו עוד כמה זה ישן. האודם הזה מביוטי קר, שגם כמובן פג תוקפו. המעגל ריסים הזה, האמת שהוא לא מתפקד טוב יותר, אז ביוש. השפתון הזה מלובלו, שכמו שאתם רואים, זהו, נגמר, אין יותר. האודם הזה שרשום עליו את השם שלי, זה של קיקו מילאנו, גם מאוד אהבתי אותו, אבל א', פג תוקפו, ב', שמתי לב שיש לי אודם בול, באותו צבע, שגם הוא מת, ואני לא צריכה 2 כאלה, אז ביוש. הליקוויד ליפסטיק הזה מאמה מילאנו שכל כך אהבתי, אבל הוא התחיל כבר להתייבש לי. האודם הזה מגאיה שגם מאוד אהבתי. כשגרתי בבית של ההורים השתמשתי בו המון. תעשו את החישוב לבד. שתבינו עד כמה זה ישן. אריזה מלוכלכת בטירוף. זה מאל מקיאז'. שפתון מושלם. זה כבר... משנת התרפפו. הגלוס הזה מקטריס ישן וכבר יש לו ריח מסריח. היפרון שפתיים הזה ממרסיס פריז, שפשוט יש לי מלא פרונות שפתיים בגוון הזה. הג'ל הגבות הזה ממק, שהאמת שסיימתי אותו, הוא כבר התייבש. הג'ל הגבות הזה של אנה זק, שלמזלי יש לי עוד אחד חדש, הוא גם נגמר, זהו. הפריימר קרם היילייטר הזה של קיקו מילאנו, ממש אהבתי אותו, אבל הוא כבר התיישן. פעם אחרונה ששמתי אותו על הפנים, כל הפנים שלי הפכו לפירורים, בגללו. אתם מבינים למה לא שמים איפור פג תוקף על הפנים? הטינט הזה של בלנדיט, שהאמת הוא פשוט ישן, מאוד אהבתי אותו. האודם הזה מביוטי קר, שגם הוא ישן כמו החיים שלי. היפרון שפתיים הזה של אנה זק עם סקרה, שהאמת שאני חולה עליו, אבל יש לי בדיוק אחד כזה, עם אותו גוון, אני לא צריכה עוד. כן עלתה לי המחשבה של מיכל, אבל אם את תצטרכי, כי בדוק זה ייגמר, אבל בסדר, אז אני ארכוש. כרגע לא קרה שסיימתי עיפרון שפתיים בכל שנות חיי. תמיד זה כזה איך שהוא הופך להיות פג תוקף בסוף. הסטיק הזה ממילוקה, שהאמת שמאוד אהבתי אותו, הוא גם סומק וגם היילייטר. פשוט יש לי כבר של חברה אחרת ואני לא רוצה לחזור על עצמי. כמו שאמרתי לכם,
שיהיה לי כזה 1-2 מכל דבר, לא יותר מדי. אני במילא גם לא כזה השתמשתי בו. אז כאן זה בעצם כל האיפור שהשתמשתי בו המון. ונעבור לאיפור שאני כמעט ולא השתמשתי בו, שלא פתחתי אותו. יש כאן את הפלטה הזאת של נועה קירל עם סופר פארם. השתמשתי בה פעם אחת. גם יש כאן את האיפרון השחור הזה. יש לי כבר איפרון שחור, אני לא צריכה עוד אחד. אמרתי לכם שיהיה קצת מכל דבר. אני בטוחה שתהיה מישהי שתאהב אותו, אני פשוט לא אוהבת אותו. תהני מי שהולכת לקבל את זה. יו, את הפלטה הזאת אני ממש רציתי להשאיר לעצמי, זה עם אנה זק וסקרה. אבל כבר יש לי כל כך הרבה היילייטרים וברונזרים, אז הייתי חייבת להוציא אותה, רק כי אני לא רוצה לחזור על עצמי. המייקאפ הזה מלוריאל, שהוא פשוט לא הגוון שלי בכלל. המסקרה הזאת, שואו טיים של נועה קירל, שפשוט לא אהבתי אותה. הפודרה הזאת מלוריאל, שכמו שאתם רואים זה ממש לא הגוון שלי. המסקרה הזאת של טוני מולי, שהאמת פשוט יש לי מלא מסקרות חדשות. הסתכלתי על המברשת ווואלה לא אהבתי עליה. יכול להיות שהיא טובה. 3 גלוסים מניוד סטיקס, הם מעולים, פשוט יש לי יותר מדי גלוסים אז אני לא צריכה עוד. האפרונות שפתיים האלו של אנה זק וסקרה, שהאמת שכבר יש לי בול את הגוונים האלו גם מהם, ואני לא צריכה שיהיה לי כפול מכל דבר. מי שראה את הוולוג הקודם של הסקירה של האיפור של קיילי ג'נר, אני לא אהבתי את זה על השפתיים, ומישהי מכן רשמה לי שזה מיועד גם ללחיים, אז בוא ננסה. זה אמור להיות טינט שהוא גם ללחיים וגם לשפתיים. בוא נראה איך זה על הלחיים. נעשה ככה וטיפה פה, ועל האף אני אוהבת. אני אתשטש. וואי, יו, זה מתשטש בקלות עם הידיים, זה הכי טוב. תקשיבו, על הלחיים זה מעולה. אני עכשיו שוקלת אם להשאיר את זה אצלי או לא. מצד שני יש לי מלא סמקים. אתם רואים, קשה לי להיפטר מדברים, אבל די, זהו, ביי. גאה בעצמי שהצלחתי. הפודרה הזאת של אנה זק עם סקרה, שפשוט לא אהבתי. הגלוס הזה של קיילי ג'נר, שאתם זוכרים שלא אהבתי איכשהו ישב לי על השפתיים, זה ישב לי כזה בצורה לא יפה ואחידה. אני גיליתי איך זה יכול לשבת, מה זה יפה. פשוט מתחת אתם שמים פריימר לשפתיים, או טיפה שפתון לחוט, ואז אתם שמים את זה מעל. וואו, זה נראה מהמם. עדיין אני חושבת שיש לי גלוסים הרבה יותר טובים מהגלוס הזה, אז ביוש. 2 ליקוויד ליפסטיקס ממייבילין, שפשוט יש לי כבר את הגוונים האלה. המסקרה הזאת מקרליין, שהאמת שכאילו בקושי השתמשתי בה. יש לי מלא מסקרות. 2 המסקרות החדשות האלו מלוריאל, הנה זאתי שמרתי לעצמי, ואת אלו כמו שאתם רואים חדשות מהניילון. אני אביא לחברות, לאחיות. הסטיק היילייטר הזה של אנה זק, שאני אוהבת אותו, אבל כבר יש לי סטיקים של היילייטר. הטינט הזה מבלנדיט, שגם פג תוקפו, הוא לא חדש. המסקרה הזאת של מייבילין, שקוראים לה סקיי היי, שהאמת שיש לי בול כזאת, שהיא גם בניילון, ועוד לא פתחתי. אז אחת אני אביא, למה לא? ג'ל הגבות של ג'ייד, שהוא גם די חדש, בקושי השתמש בו. הוא עושה צבע חום, אני פשוט כבר לא אוהבת ג'לים שעושים גוון, אני מעדיפה את זה שקוף, בגלל זה אני מביאה אותו. עוד ליקוויד ליפסטיק של מייבילין, שאני ממש לא רואה את עצמי מורחת את הגוון הזה. האייליינר הזה של נועה קירל, שלא אהבתי אותו, ובטח מישהי אחרת אוהב. 2 מוצרים מקיילי ג'נר שלא אהבתי. העיפרון הכחול הזה לעיניים, שגם הוא חדש, והעיפרון הזה שהוא הערה לגבות, וכל שאר המוצרים הם של אנה זק עם סקרה. וואו, כמה פעמים אמרתי בוולוג הזה את השם שלה. אז יש כאן את המברשת הזאת, שכמו שאתם יודעים לא אהבתי אותה. המסקרה הזאת, שהאמת שכן אהבתי איך שהיא נראית על הריסים. המסקרה הזאת שלא אהבתי אותה, אם אתם זוכרים. האייליינר הזה שגם לא אהבתי. הסומק הזה שאני מאוד אוהבת, יש לי כבר אחד כזה בגוון אחר, אני לא צריכה עוד אחד. הפלטה הזאת ש... אופה!
חדשה מהניילון. יש לי כבר אחת כזאת בול שהשתמשתי בה מלא, ואני לא צריכה שתיים. ואחרונים חביבים, יש לי כאן שלושה אודמים, שכמו שאתם יודעים אני שרופה על האודמים שלה. הקטע שכבר יש לי את שלושת האודמים האלה באותם הגוונים, ואני לא צריכה כפול, אז נביא למישהו שגם יענה, למה לא? וזהו, וואו, אני לא מאמינה, סיימתי. הקשה מאחוריי, סתם. אני אגיד לכם מה, לי קשה להחליט. בגלל זה זה קשה לי, אבל זה לא באמת קשה. אני פשוט נורא מתלבטת, גם כשאני במסעדה. מה לבחור לאכול? אתם מבינים? לוקח לי מלא זמן. אני הולכת לפנק במתנות, איזה כיף. יאללה, לסדר את כל האיפור ששמרתי. סיימתי. הללויה! בחוץ כבר חשוך כמו שאתם רואים. השעה עכשיו 18:00. לקח לי מלא זמן. אני ידעתי שזה מה שיהיה. זה נראה מה זה יפה עכשיו. אז כמו שאני תמיד עושה בסוף כל סדר איפור, סיור בקולקציית איפור שלי. אתם זוכרים את הבלגן המטורף שהיה כאן? קבלו איזה מסודר זה עכשיו. אז נתחיל מכאן. יש ליקוויד ליפסטיקס, גלוסים, גם כאן יש גלוסים, כאן יש סטיקים, פריימרים לפרק. פנים והיילייטרים, וכאן יש גם גלוסים. אז כל אלו שפתונים, וכאן יש כל מיני, אתם יודעים, סומק, ברונזר, היילייטר, כאן יש גלוסים וליקוויד ליפסטיקס, וכאן גם יש דברים לשפתיים. במגירה הזאת יש קונסילרים, במגירה הזאת יש ניירות שמנטרלות את השומן, כאן יש מסקרות שהן חדשות, וכאן יש את כל עפרונות השפתיים. נעבור לכאן. אז פה יש פודרות, סומק, ג'לים לגבות, גם כאלה שאני לא אוהבת כי אני מכורה לג'לים שקופים, ושפתונים, וכאן יש את כל המייקאפ שלי. במגירה הזאת יש פודרה, וגם כאן, וכאן יש את כל השפתונים. סיימנו עם החלק הזה, עברנו למגירות אלקס. תראו איזה יופי, רק 3 פלטות. זהו, זה מה שאני צריכה, לא יותר מזה. אז יש לנו כאן פלטה צלליות, וזאת פלטה שיש בה הכל, ועוד פלטה צלליות, כי למה לא? ובמגירה האחרונה יש לנו כאן ספרי שנותן גוון שיזוף כזה, וספרי שנותן היילייטר לגוף, ועוד כל מיני שטויות שאני משתמשת בהן. וואי, אני חייבת לשטוף אותן דחוף. ואלו כל המברשות שגם חייבות לעבור חפיפה דחוף. ניקיטה אמור להגיע עוד שעה מהעבודה, ואני אנוח לי, סתם לא, אני הולכת לערוך את הוולוג הזה, כן, אני התחרפנתי, אבל וורק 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 וורק, כמו שריאנה אומרת. זהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש.